אצל שפינוזה לא היה דבר כזה פרות קדושות. את הכל צריך לחקור, הכל מותר לבקר, ואין דעה שהיא אסורה. ובגלל האמונות האלה, ראו בו בתור סכנה ליהדות, ואסרו לקיים כל קשר ישיר או עקיף איתו. אחת התפיסות הכי קשות שלו לעיכול היו לגבי אלוהים. שפינוזה ראה את אלוהים בתור הכל. לא כישות נפרדת מהמציאות שיושבת ובוחנת אותנו, אלא בתור כל כוחות הטבע, הפיזיקה והחומר בעולם. הוא גם טען שאהבת האלוהים לא מתבטאת בשירי הלל ותפילות, אלא בלמידת האלוהים. זאת אומרת, ללמוד את העולם, ללמוד את הטבע, ללמוד את חוקי המדע שמניעים את העולם, והכי חשוב, להבין את התודעה שלנו. שפינוזה גם היה בקיא בתנך ברמות שהרבה יהודים שומרי מסורת באותה תקופה לא הכירו. הוא היה מהראשונים שחקרו באופן ביקורתי את הטקסטים הקדושים, ולא חסך בביקורת עליהם. יש עוד המון דברים שאפשר ללמוד מהאיש הכל כך שנוי במחלוקת הזה, אבל אולי הדבר הראשון שאפשר ללמוד ממנו זה לא לפחד מידע, לא מהחילוני ולא מהדתי. הכל מותר לבקר, ואין דעה שהיא אסורה.